בוא נדבר על קיץ, פירות קיץ, תזונה של קיץ והעיניים שלנו. מה לאכול, מה לא לאכול, אבטיחים, ענבים. קיץ זה מקום, זה זמן מדהים לתת בשביל העיניים שלכם את מה שהן צריכות. בין היתר זה ויטמין A וויטמין C, את כל שניהם צריכות גם בשביל ראיית לילה, בשביל הרשתית ובשביל פעילות תקינה של העיניים שלנו. איפה אתם תמצאו את הוויטמין A או בטא קורטין? אתם יכולים למצוא אותו בגזר ובכל הכתומים. תסתכלו, כל פרי שיש לו צבע כתום, יש שם את הבטא קורטין. אז אפרסק. יפה, זה אפרסק, זה יכול להיות מנגו, ממש מלא. אז קודם כל תהנו. דבר נוסף, גם יש לוטאין בתוך המנגו, בתוך כל הכתומים וגם בתוך הירוקים. גם בתוך הירוקים יש לנו גם לוטאין, זה גם מאוד בריא. שימו לב, יש לכם אולי לאכול קצת אוכמניות אם אתם יכולים, שזה מאוד טוב לעיניים. יש שם רודפסין ודברים נוספים, אז נדבר על זה אולי פעם בנפרד.